אתם שוב פעם סרטון של הישרדות. כן. היום אנחנו סוקרים שתי מוצרים, שתי פנסים. אני אזכור את הפנס הזה כי הוא שלי, אח שלי יזכור את הפנס הזה כי הוא שלו. אוקיי, בואו נתחיל בסקירה. תהיה קצת ארוכה אבל סקירה. זה פנס שקיבלנו אותו ביום שבת, עבדנו איתו. אנחנו סיפרנו לכם שנעשה סקירות על כל מיני דברים. סקירות על כל מיני, על הפנסים. אוקיי. בואו. זה פנס לד, 3 לדים, כמו שאתם יכולים לראות. פנס 3 לדים. החלק האחורי שלו זה מגנט. החלק הקדמי, המסגרת, זאת עם מגנט. עדי תביא לי ברזל, משהו שאני יכולה להראות להם. שמגנט. הנה. הוא פנס שהוא מופעל, אין אתם יכולים, מגנט פשוט מתמגנט. הנה בואו נראה לכם את המצית. היא מצית פה זה ברזל, נכון? בקלות מתמגנט, האחורה שלו מתמגנט. הקדימה והאחורה מתמגנטים. הפנס הזה מופעל על ידי פה. אתם יכולים לראות על לחיצה כפתור פה. יכול לשבת ככה. אתם יכולים לשים על התיק פה על הצד, על התרמיל פה. הנה, אתם יכולים לראות שיש לנו את המחזיק. פה אין הקליפס. הוא גם יכול להתארך. אתם יכולים לראות. יש לו עוד להתארך, הוא נערך אפשר, באוהל. וגם הוא מתקפל. הוא גם יכול להתקפל. הנה. ממקד כמו שאמרת. תסתכלו, הנה הוא באוהל, ואני יכול, נגיד, הנה אני בתוך האוהל, ואני אם הוא רוצה לקרוא משהו ויש לי. כמו החנונים האלו מהסרטונים, נכון? לא יודע, כמו חנונים, אבל אנשים שאוהבים לקרוא יכולים לקחת את זה. גם לשטח, אני אוהב לקרוא. אתם רואים, הוא מתארך. יש לו, הוא מקופל עכשיו. ככה הוא נראה פתוח, בלי מה שמקפל אותו. וזה ככה זה נראה עם מה שמקפל אותו. זה פשוט רוח הדבר. קיבלתי אותו. אפשר לעשות ממנו חכה דייג. מה פתאום חכה דייג? לא. זה יישבר. הוא על... הנה נפתח אותה, הוא על סוללות קטנות של פיציות. לא גדולות, זה באמת, זה כמה סוללות קטנות. הם דפוסים בגומיה שתעצור אותם, שזה לא ייפתח, בסתם. יחסית טוב, קיבלתי אותו מחול, מחברה שקוראים לה, לא מבינים איך שקוראים לה, זה איזושהי חברה אוסטרלית כנראה, לדעתי. קיבלתי אותה מאוסטרליה. וזהו, זה הפנס. עכשיו אח שלי יתחיל את הסקירה שלו. קדימה, עדי. יש לי פה פנס, הוא די גדול מאח שלי, תסתכלו, הוא די שמן, שלו זה רזה, הנה. שלי זה יותר ארוך ושלו זה יותר קטן. שלי זה לא יכול להתארך. אבל מה? יש לו יותר לדים. הנה. ועושה תראו. יש לו לפחות איזה 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 לדים. די חזק. תראה את העוצמת די גדולה. נגיד, תעיר על הרצפה. היא מפזרת פה הרבה, תעלה עדי. היא מפזרת די הרבה אור פה. והיא מתאימה בזה. אז זה ככה אור. אם אתם רוצים למצוא חיה, צריך להשתמש בשלח שלי. זה דבר טוב, נגיד, אתם נכנסים למערה ואתם רוצים לבדוק פה את השטח. שנייה, מה קרה לזה? תביא לי. אוקיי, אתם רוצים לבדוק את המערה עם זה, אז אתם באים ובודקים עם זה כי זה מהיר יותר חזק. שלי גם אם יש שם נטיפים ומשהו מטפטף עליכם ואתם לא יודעים, אתם מעירים למעלה והסוגרים ואז אתם יודעים שזה נטיפים. כן, וזה. אז תודה שצפיתם. תודה, ואנחנו מקווים שתעשו לייקים וסאב. ויום טוב. יום טוב, ופעם הבאה נעשה סקירה על רוגטקה.
כן. שתי רוגטקות שלי ושל אח שלי, ונסביר אולי גם איך להכין. לא, לדעתי לא נסביר איך להכין. אתם יודעים איך להכין, לקחת... אם אתם תרצו איך להכין, אם אתם תרצו לדעת איך להכין, אז תכתבו לנו למטה בתגובות, ומקווים שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ביי ביי.